אנחנו נמשיך בנושא שעסקנו בו בשיעורים האחרונים, בעניין של התרת נדרים. אנחנו נסיים עם הנושא הזה בעזרת השם היום, ונתחיל בלי נדר, הלכות ראש השנה. בעיקר אנחנו נדבר היום לא על התרת נדרים עצמו, אלא על המסירת מודעות שאנחנו עושים אחרי התרת נדרים. התחלנו עם זה שבוע שעבר קצת, אמרנו יש לנו שם שתי מודעות. מודעה ראשונה, שאנחנו מבטלים כל מיני נדרים, שבועות, חרמות, שנעשה שנה הבאה. מודעה שנייה, ועוד אנחנו מוסרים מודעה לפניכם רבותינו, שכל מעשה איסור אם נעשה. אין מחשבה, דיבור ומעשה וכו'. הכל יהיו בטלים ובוטלים, לשרירים ולקיימים וכו'. לגבי שתי המודעות האלו, האחרונים כתבו כמה וכמה דברים שכל אחד ואחד מאיתנו חייב לדעת אותם. דבר ראשון, לגבי המודעה הראשונה, בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מקיימים בזה דברי הגמרא. הגמרא אומרת בנדרים בדף ח', אדם שרוצה שלא יתקיימו נדריו של כל השנה, יעמוד ביום ראש השנה ויאמר, כל נדריי שאני עתיד לדור שנה זו, הכל יהיה בטל ומבוטל. וכך מרן פוסק בשולחן ערוך שהמודעה הזאת מועילה. אבל צריך לדעת שהמודעה הזאת לא מועילה בשופי, ולכן אנחנו לא סומכים עליה בצורה רגילה, אנחנו סומכים על זה רק במקרים מיוחדים. ואני ארחיב את העניין. יש למשל מודעה, או יותר נכון תנאי אנחנו קוראים לזה, שאדם, אישה עושה בפעם בשנה לגבי קבלת שבת בהדלקת נרות. היא עושה תנאי שלא מקבלת שבת בהדלקת נרות. התנאי הזה תופס, תבורך מפליון. התנאי תופס בפשטות, נגמר מעכשיו, היא לא מקבלת שבת שנה שלמה. אותו דבר בלכות ברכות, גם כן אנחנו משתמשים בתכסיס הזה בשביל לברוח בכל מיני מחלוקות. אתה עושה תנאי, נגמר הסיפור. אבל כאן זה לא עובד כך. אדם שעשה תנאי, שהוא מבטל את כל הנדרים שלו, זה לא אומר שעכשיו, שנה שלמה, הוא יכול להתחיל ללכת ולהתחיל לדבר בשפה של הרחוב, וכל מילה שנייה זה אני נשבע לך, ואני נודר לך, וזה באמא שלו, וזה באחות שלו, וכו' וכו', כל השפה הזולה הזאת. זה ודאי שמאן דכר שמיה, אין על מה לדבר. ולמה? עם כל המודעה הזאת שאנחנו מוסרים בערב ראש השנה, יש לנו מחלוקת גדולה, באיזה אופן המודעה הזאת חלה. ויש בזה שתי שיטות שמרן הביא בשולחן ערוך, ואם כן, זה מחלוקת האם המודעה הזאת עכשיו תופסת או לא תופסת, ולכן בשביל לא להיכנס למחלוקת הזו, אנחנו לא סומכים על זה, על המודעה, רק במקום צורך. מה זה נקרא במקום צורך? בן אדם חזר מהעבודה בערב. חזר מהעבודה, אומר לאשתו, הערב אני הולך לשיעור תורה. זה המילים. שוב פעם, הערב אני הולך לשיעור תורה. לא אמר לא בלי נדר ולא שום דבר. אשתו שמעה את זה, אמרה לו, לא, הערב אתה בא איתי לקניות. עכשיו מה עושים? הוא הסתבך. מצד אחד הוא עשה נדר, למרות שהוא לא אמר במפורש נדר. כמו שאמר, אני אקיים מצווה פלונית, אני אלך לשיעור תורה, נדר גדול, נדר לאלוהי ישראל. מצד שני עכשיו, אשתו רוצה קניות. אם לא ילך איתה לקניות, אוי ואבוי מה יהיה, זה ערב חג. וזה לא רק שאנחנו מפחדים מהאישה, אלא ללכת עם האישה לקניות זה מצוות גמילות חסד. זה גדולי עולם היו הולכים עם אנשים שלהם לקניות. היה אחד החכמים סיפר שהוא ראה את חכם בן ציון, עליו השלום, הולך עם אשתו לקניות בסופר. הוא אומר שהוא ראה את אשתו של הרב בן ציון לוקחת צאת מברגים מעל המדף, שמה את זה בעגלה. חכם בן ציון אמר לה, למה צריך את זה? לא צריך. אחרי זה אמר לה, טוב טוב תשימי, לא נורא. זה גדולי עולם, חכם בן ציון כל שנייה שלו היה תורה. אבל הוא לא חס על כבודו, היה הולך לקניות, היה הולך גם לחנות מכולת. קבוע בבוקר היה הולך עושה שם קניות. ומרוב שהיה שקוע בלימוד, היה עומד בתור, והוא לא היה שם לב שאנשים עוקפים אותו. עד שהמוכר שם לב, היה קורא לו, עושה לו חשבון, שולח אותו. הכל פנים, זה ללכת עם האישה לקניות, זה מצוות גמילות חסד, לכן הבן אדם הזה עכשיו בדילמה. מה עושים? מצד אחד יש לו פה נדר, מצד שני, שלום בית.
מה התשובה? הוא עכשיו מתקשר אליך, אומר לך, אתה למדת הלכות התרת נדרים. מה אמר הרב? תשובה. ברגע שזה קרה בערב, עכשיו אין לו זמן ללכת לרב להתרת נדרים, נכון? אז שילך לקניות ויסמוך על המודעה שמסר בערב ראש השנה. הוא אמר מראש, כל הנדרים שהדור, אני מבטל אותם. אז כיוון שפה מדובר במקום צורך, שלום בית וגם גמילות חסד, פה אנחנו נסמוך על המודעה ונתיר לו לעבור על הנדר שלו ללא התרת נדרים. אבל שוב פעם, כיוון שזה מקום צורך, נוכל להקל. אבל סתם כך לבוא ולעבור, להגיד אני נשבע ואני נודר ולסמוך על זה בשופי, זה ודאי שלא. וכל זה אמרנו, הסיבה היא מכיוון שיש לנו מחלוקת, והמחלוקת היא כך. מרן בשולחן ערוך מביא שתי שיטות. שיטה ראשונה, מרן מביא בסתם, שהמודעה הזאת חלה אך ורק מתי שאדם שכח את המודעה. זאת אומרת, בשעה שנדר, הוא לא חשב על המודעה שעשה בערב ראש השנה. ובדרך כלל, זה מה שקורה. כשהבן אדם הזה אמר לאשתו, אני אלך לקניו, אני אלך לשיעור תורה, הוא לא זכר את התנאי של ערב ראש השנה. מי זוכר? 99.9 אנשים לא זוכרים, מי זוכר? ואם כן, אומר מרן, אותה המודעה של ערב ראש השנה קיימת, והנדר שלא בטל. אז לפי מרן, במקרה שלנו, הוא יוכל ללכת לקניות, הוא לא צריך התרת נדרים. עכשיו, אנחנו סומכים על זה מעיקר הדין, במקום צורך, מכיוון שכפי השיטה הזאת, מרן פוסק לנו להלכה ולמעשה בהפקת רוחל, והוא כותב שם שכך הוא הורה הלכה למעשה. ויש כמה וכמה גדולי עולם שגם כן פסקו את זה למעשה, אם זה בשו"ת כל אליהו, הוא מביא שכמה מגדולי דורו פסקו את זה הלכה למעשה. הכנסת הגדולה בתשובה כותב שכך דעת המעריבה למבית, מהרם גלנטי, מוהרה ססון, מהרימת, מהרם אלשך ועוד. ולכן במקום צורך אנחנו סומכים על זה, וזה ההלכה מעיקר הדין. אלא מה? אנחנו לא סומכים על זה בשופי. למה? כי מרן מביא שיש אומרים הפוך. יש אומרים, מתי המודעה חלה? אם חשבתי על המודעה של ערב ראש השנה ועשיתי נדר, אז כאילו בדעתו הייתה שהנדר הזה יחול רק עם כל תנאי המודעה. ואז אני אומר, המודעה קיימת והנדר בטל. לפי זה, הבן אדם הזה פה לא חשב על המודעה, אז המודעה בטלה והנדר קיים והוא חייב התרת נדרים. אלא מה? תקשה, מרן מביא את זה בשם יש אומרים, סתם ויש, הלכה כסתם, אבל הבעיה שמרן מסיים ואומר, ויש לחוש לדבריהם, מרן להדיה בסק בשולחן ערוך, כמו ויש, וזה דעת הרמה. אלא מה יש לנו כלל? שכשמרן סותר את עצמו משולחן ערוך לתשובה, ההלכה כמו שמרן כותב בתשובה. ולכן, כיוון ששם הוא פוסק הלכה למעשה, להקל כמו הסתם, אז מעיקר הדין אנחנו פוסקים כמו מרן בתשובה. אבל שוב פעם, אני לא יכול לבוא ולסמוך בשופי נגד שולחן ערוך, נגד הרמה, בפרט באיסור של נדרים, שזה איסור חמור מאוד, כמו שהחרבנו על זה בשיעורים הקודמיים. ולכן, למעשה, אנחנו לא סומכים על המודעה בשופי, כמו שאמרנו, אלא אך ורק במקום צורך. זה המסקנה של האור לציון, זה גם המסקנה של סבא, גם בחזון עובדיה ימים נוראים, וגם בהליכות עולם, שלכתחילה אנחנו לא סומכים כל כך על המודעה. סבא לא כותב את זה במפורש, הוא כותב שהמקל על המודעה יש לו על מה לסמוך. וכבר אמרנו כמה פעמים, שסבא כותב המקל אלא של מה לסמוך, לא הכוונה שלו שזה מותר לכתחילה, אלא הכוונה ככה, במקום צורך אפשר להקל בזה. מה? שוב פעם, אמרת, אני יודע, השאלה איך זה חל. לא אמרתי שהמודעה לא חלה. המודעה תופסת. רק השאלה מתי זה תופס. האם כשהיה בדעתך, אם זכרת באותו רגע את המודעה, או כשלא זכרת, מתי זה תופס, זה המחלוקת. אז למה עשיתי את המודעה? שאלה יפה שאלת, למה עשיתי? כדי שבמקום צורך אני אוכל לסמוך, להתיר לעצמי על פי המודעה הזאת, לעשות את לעבור על הנדר שלי בלי התרת נדרים. או כשיש לי עוד צירופים, נראה את זה בהמשך, שיש כמה וכמה צירופים, אז מצרפים גם את המודעה שעשית בערב ראש השנה לבוא ולהקל. בשביל זה אתה עושה את המודעה בערב ראש השנה. אז זה אמרנו דעתו של סבא, זה דעת חכם בן ציון. גם בחזון עובדיה ימים נוראים, מי שיסתכל שם יראה, סבא כותב שיש מקום להקל בזה. סבא לא כותב ולכן למעשה נראה שיש להקל, הוא כותב יש מקום להקל. שוב פעם, הוא לא התיר את זה בשופי,
ולכן ההלכה כמו שאמרנו שרק מקום צורך אפשר להקל, גם הרב אלישיב, גם הוא חוזר על הדברים הללו שאנחנו לא סומכים על המודעה להקל בשופר. ורק בדבר הרשות, בדבר מצווה, ברגע שאתה אומר עשה מצווה פלונית, אומרת הגמרא, נדר גדול נדר ללא ישראל. נתפס, אפילו שלא אמר לשון נדר, זה נדר. ובשביל זה בעצם אתה עושה את המודעה של ערב ראש השנה, שאם פעם קרה שלא אמרת בלי נדר, אז במקום צורך תוכל להתיר לעצמך בלי התרת נדרי. אבל אין לכן עמה, אני אמרתי את הדוגמה ובכוונה אמרתי, שהסיפור שם עם האישה והבעל היה בשמונה בערב. נפקה מינה אם זה קרה בבוקר. אז פה הוא עכשיו הולך להתפלל שחרית, ויש רב בבית הכנסת שיגש לרב לעשות התרת נדרים. בשביל לא להסתבך עם כל הבלגן הזה, כדאי שיעשה התרת נדרים. אבל בערב, עכשיו שמונה בערב, עד שהוא ילך לחפש רב לעשות התרת נדרים, כל הסופרים ייסגרו. לכן, במקרה כזה, כמו שאמרנו, מקום צורך, ההלכה היא שאפשר להקל. עכשיו יש לנו עוד דבר, במודעה השנייה שאדם מוסר, אמרנו שם במודעה אדם אומר כל מעשה איסור אם נעשה, מחשבה דיבור ומעשה וכו', הכל בטלים ומבוטלים. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, בן אדם שעכשיו חילל שבת חס ושלום, נכשל בחילול שבת בשוגג במשך ימות השנה, ועכשיו הגיע המשיח, נבנה בית המקדש, הוא צריך להביא קורבן חטאת או לא? מה התשובה? צריך להביא. בשביל מה אתה עושה את התנאי הזה? עשית תנאי מראש, כל האיסורים שאני עושה, הכל בטלים ומבוטלים. ואמרת זה לדעת רבי שמעון, והארי... מה? מה זה? מה זה אם אני אשכח? שוגג? אני שכחתי שהיום שבת, והוא עשה משהו. אז מה? אז הוא לא צריך להביא חטאת? מה זה על זה? רק על שבת? רגע, אז אתה אומר עד בית המקדש, רגע, ולפני בית המקדש, עכשיו יום כיפור, הוא צריך לעשות איזה תשובה בכפרה או לא? מה? צריך? אז בשביל מה אתה עושה את המודעה? ממה נפשך? אם זה חל, אתה שואל איך זה יכול להיות? אם זה לא חל, אז מה אתה מבזבז את הזמן שכל הציבור למוד לעשות את המודעה הזאת? מה העניין? אדם שלא ידע זה שוגג. מה זה לא ידע? נו. אז זה בטל, הוא לא צריך תשובה וכפרה? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רגע, אז הוא לא ידע שאסור לברור בשבת. הוא לא ידע שאסור לברור בשבת, והוא ברר. הוא לא ידע שעשה איסור? נסע באוטו, ואני יודע, פגע באיזה משהו בלי לשים לב. אז זה בטל ומבוטל, לא צריך תשובה וכפרה. טוב, אומר חכם בן ציון, דבר פשוט. כל המודעה הזאת תופסת אך ורק לדבר אחד, להפחית את חומרת העונש, זהו. כשאדם בא ומצהיר שכל העבירות שאם הוא יעשה, אם ייקשל חס ושלום שנה הבאה, כל זה מצד היצר הרע ואני בבטא לא תם ביטול גמור, אומר, ברגע שהוא אומר דבר כזה אז הוא מגלה דעתו שאין לו חפץ ואין לו רצון בקיום העבירות האלו, והוא כולו מקיים את העבירות האלה לאונסו. וזה מועיל לו להפחית קצת מהעונש. זה כל העניין של מסירת המודעה. אומר, אבל ודאי שהמודעה הזאת לא מועילה, אבל לבוא ולפתור את הבן אדם לגמרי מעונש, זה ודאי מן דחר טוב, יש חומרה נוספת של האור לציון. והוא כותב כך, אדם שמוסר מודעה לביטול נדרים צריך להשמיע לאוזניו את מה שהוא אומר. אבל זה לא דין, שוב פעם, זה חומרה באלמה. והסיבה היא כך, יש בשולחן ערוך מרן כותב,
אדם שמסר מודעה, אבל מסר מודעה בליבו. הוא ערער, אני עושה תנאי שכל הנדרים שאני אדור בטלים. אומר מרן, זה לא תופס, למה? בלכות נדרים יש לנו כלל, דברים שבלב אינם דברים. אבל מה הדין עכשיו בן אדם הוציא בשפתיו, אבל לא ישמיע לו אוזניו? האם זה תפס או לא תפס? מחלוקת בראשונים. מרן בסתם פוסק שזה תפס, כיוון שהוציא בפיו, תפס. ויש אומרים שלא תפס, זה דעת הראש, שזה לא, זה בכלל דברים שבלב, כיוון שלא ישמיע לו אוזניו. אז יוצא לנו שדעת מרן בסתם, שזה תפס. אבל אומר חכם בן ציון, כיוון שמרן הביא את היש אומרים שזה לא תפס, חכם בן ציון לשיטתו שלכתחילה צריך לחוש לדעת ויש. ולכן אומר הרב, ולכתחילה לא להיכנס לכל המחלוקת הזו, כשאתה כבר אומר את המודעה, תגיד קצת יותר בקול, כדי שאדם ישמיע לאוזניו, שזה יחול על ליבה דכולה אלמה. יש עוד דבר מעניין שהאור לציון מוסיף שם, שהוא הדין לשאר מסירת מודעות. יש מודעה שכותב אותה בן איש חי בספר עוד יוסף חי. היום הביאו את זה בסידורים לפני תפילת שחרית. שם הוא מוסר מודעה שהוא מאמין בכל העשר ספירות, ושם קבלת ומחות שמיים, ביטול הרהורים רעים וכו'. שם אומר חכם בן ציון, גם צריך להשמיע לאוזניו. לא מספיק אם אומר בלחש. מאיפה הוא לומד את זה? מהמודעה של נדרים. אבל זה לא הבנתי מהמחילה מכבוד הרב. בנדרים יש דין שדברים שבלב אינם דברים. אבל שם מה זה? מסירת מודעה באלמה. שהוא מקבל על מלכות שמיים וזה. שם מי אמר דברים שבלב אינם דברים? מי אמר שצריך להשמיע לאוזניו? קריאת שמע יש דין, צריך להשמיע לאוזניו, נכון? או בנדרים, מקומות מיוחדים, שם יש לנו הלכה כזאת שדברים שבלב אינם דברים. אבל במסירת מודעה, לבוא ולחדש, ללמוד את זה מהלכות נדרים, זה מנהלן. טוב, בסדר, לא, היא לא הזיק. תשמיע לאוזניך כדי לקיים את דברי החכם. בשפתיים, נו, מי אמר שצריך להשמיע לאוזניו? הוצאתי בפה. בן אדם שאמר את הזמירות, טוב, זה לא דומה, זה לא מודעה, בסדר, טוב. עכשיו ככה, יש דבר נוסף. בכל העניין הזה של המסירת מודעות, אנחנו בעצם, מה שאנחנו נוהגים, הספרדים, אנחנו גם אומרים את זה בנוסח, שאנחנו מוסרים מודעה לפני בית הדין. אנחנו מושבים עשרה, ואנחנו אומרים, מוסרים לנו מודעה לפניכם רבותינו, שכל הביטול הנדרים, וגם המודעה השנייה, גם כן, מוסרים, ועוד אנו מוסרים מודעה לפניכם. אבל צריך לדעת שמעיקר הדין, את המודעה הזאת לא צריך למסור לפני עשרה. אפילו אדם ביחידות יכול לומר את שני הנוסחאות האלו של המודעה, וזה מועיל בלכתחילה. הגמרא אומרת, הרוצה שלא יתקיימו נדריו יעמוד ביום ראש השנה, ויאמר כל מה שאני אדור יהיה בטל. הגמרא לא אומרת שצריך לעשות לא לפני שלושה ולא לפני עשרה. סתם, ביחידות אפילו גם כן מועיל, כך משמע פשוט הגמרא, וכך כותב הרית בלהדיה. שאפילו ביחידות מועיל למסור מודעה. אלא מה? למה אנחנו עושים את זה בפני עשרה? אז אומר הריטב"א, וכדאי שתעשה את זה בפני שלושה, כשלא יבוא לידי חשד. האדם הזה יעשה נדרים ושבועות, והוא יעבור עליהם, הוא יסתמך על התנאי שהוא עשה, ואז יגידו אנשים, זה דתי זה, תראה, עושה נדרים ועובר עליהם. כדי שלא יעיזו עליו, יעשה את המודעה בפני שלושה, שיהיה לזה פרסום, שלא יבוא לידי חשד. אבל שוב פעם, זה כל זה על צד היה יותר טוב. לכן אנחנו נוהגים לעשות את זה בפני בית דין. ולמה אנחנו עושים את זה בפני עשרה בדווקא? אז יש שיטת הזרע האמת. הוא מדייק מדברי הראש, זו שיטה שלא נפסקה להלכה. הזכרנו אותו מקודם, הראש סובר שבמודעה צריך להשמיע לאוזניו. זה מרן הביא את זה בשולחן ערוך בשם אביש אומרים. שצריך להשמיע לאוזניו את המודעה שמוסר לביטול הנדרים. והלשון של הראש שבעינן ביטול נדרים בפרסיה. אומר הזרע האמת, מה זה פרסיה? אומרת הגמרא בכתובות, אין פרסיה, אלא עשרה, כמו ברכת חתנים. אז הוא סובר בדעת הראש שצריך עשרה. לכן, כותב השולחן גבוה, אנחנו הספרדים נוהגים לעשות את המודעות האלו בפני עשרה. בסדר, אז חוששים לשיטות שלא נפסקו להלכה. אבל, אומר התשובות והנהגות של הרב שטרנבוך, נפקא מינה, אישה שהיא נמצאת בבית. היא לא יכלה לבוא לאתרת נדרים, והיא גם לא עשתה את בעל השליח. אז היא, אתרת נדרים, לא עשתה בבית. אבל לפחות שאת השתי מודעות האלו תאמר אותם
בינה לבין העצמה, כדי שחס ושלום לא תבוא להיכשל בעניין הזה של נדרים ושבועות. כמובן שהיא צריכה לומר, לנסח את הנוסח בצורה נכונה. לא תגיד, אנחנו מוסרים מודעה לפני בדין של מטה ולפניכם, אלא תאמר, אני מוסרת מודעה לפני הקדוש ברוך הוא, מבטלת כל נדרים שבועות וכו', בצורה כזאת, זה תופס בלכתחילה. היום, הפתרון הזה, לצערנו הרב, עם כל הסיפור של הקורונה, יש הרבה חולים והרבה אנשים שנמצאים בדידות, שוב פעם, הם לא יכולים לבוא לאתרת נדרים, אז גם אתה תאמר להם את ההלכה הזו, שאת אותם המודעות הם יכולים לעשות גם כן ביחידות בינם לבין עצמם. אלא מה? היום יש פתרון נוסף לאותם האנשים החולים, הם יכולים גם לעשות אתרת נדרים דרך הרדיו. יש היום ברדיו שידור חי מכל מיני מקומות שעושים שמה סליחות. בערב ראש השנה, ערב יום כיפור, אז מעבירים בשידור חי גם את האתרת נדרים. בדיעבד גדול, הבן אדם הזה שהוא חולה, או האישה הזאת שהיא נמצאת בבית, יכולים לומר את הנוסח של האתרת נדרים ולסמוך על האתרה הזו של הרדיו בשידור חי. למרות שזה נגד דעת מרן השולחן ערוך. מרן השולחן ערוך סובר שהאתרה הזאת לא תועיל, אבל יש לנו כמה וכמה צירופים שנוכל בדיעבד כן לבוא ולסמוך על האתרה הזאת שהיא חלה. והדברים של מרן נאמרו לגבי שליח. מרן כותב שכשאדם עושה אתרת נדרים, הוא צריך להתייצב בפני בית הדין. לא מועיל שישלח שליח. והזכרנו כבר את הדברים האלו של מרן. אמרנו שיש לזה שתי טעמים. טעם ראשון, כדי שאדם יבוא לפני בית הדין ויתבייש שהוא מפרט את הנדר שלו, שלא יהיה פרוץ בנדרים ושבועות. טעם שני, כדי שיוכלו לחקור אותו על החרטה שלו, שזה באמת חרטה דמעיקרה. אבל מה? יש חולקים על מרן. יש הרבה ראשונים שסוברים שמועיל שליח. זאת אומרת שהבן אדם לא צריך להתייצב בפני בית הדין. השיטות האלו סוברים שלא רק שמועיל שליח, מועיל גם אם אתה כותב לדיינים בכתב, אני מתחרט, נדרתי כך וכך ואני מתחרט, גם כן מועיל. או יותר מזה, אם בית הדין יודעים בבירור שהבן אדם הזה מתחרט על הנדר שהוא עשה, הם יכולים להתיר לו אפילו שלא בפניו. ואם כן, אתרת נדרים הזו שאנחנו עושים בערב ראש השנה, כולה בנויה על זה, אין הרי חרטה, אין פתח ואין חרטה. למה? כי ענן סעדה שכולם מתחרטים. אז כמה שבית הדין יודעים שאלה שנמצאים בבית, ודאי שהם מתחרטים על הנדרים שלהם. אם כן, לפי אותם השיטות, מועיל אתרת נדרים הזו. אז נכון שזה נגד מרן, אבל יש לנו עוד צירוף. אם נתבונן טוב בטעמים, מה מרן אומר? מרן אומר לא מועיל שליח, למה? הוא צריך להתייצב פה לפני הדיינים, לפרט את הנדר שיתבייש. אתרת נדרים של ערב ראש השנה, אתה לא מפרט את הנדר. אז אם כן, לא שייך את הטעם הזה, אז גם מרן ייתכן שיודע שזה יועיל. דבר שני, גם הטעם השני של מרן, שהוא צריך לבוא לפה כדי שנחקור אותו על החרטה. בערב יום כיפור אין פתח ולא חרטה. ואם כן, גם מרן ייתכן מאוד שמכוח הסברה הזאת יודע שהדבר הזה יועיל, שיועיל על ידי שליח. ואם כן, אפשר בדיעבד לסמוך על הסברה הזו שאפשר לעשות אתרת נדרים דרך הרדיו, וכך גם דעת כמה וכמה מחכמי דורנו שאפשר בדיעבד לסמוך על הדבר הזה. גם אם לא דרך הרדיו, אתה יכול להעביר לו את המעמד הזה של אתרת נדרים דרך טלפון. אתה פותח לו טלפון, קו ישיר, והוא אומר את הנוסח, הוא שומע את המתירים שמתירים לו, בזה נגמר הסיפור, גם זה מועיל בדיעבד גדול. זה יותר טוב מהרדיו? לא. כל הוויכוח דרך הרדיו, יש כמה שניות הבדל, זה לגבי עניית אמן. שם השאלה אם זה אמן יתומה או לא, אבל פה אתרת נדרים אין את העניין הזה. ולכן בזה לא יהיה את הנפקה מינה, בזה שיש הפסקה. טוב, הקופנים, יש, אז אפשר גם דרך טלפון. עכשיו ככה, יש כמה מחכמי דורנו שכתבו יותר מזה. אפילו האדם שעשה נדר, עשה שבועה. עכשיו, אני מדבר על כל ימות השנה. עכשיו הוא מתקשר לרב, והוא מספר לו, אומר לו, הרב, אני רוצה, תעשה לי אתרת נדרים. הרב אומר לו, תבוא לפה, הוא גר בתל אביב, הרב גר בירושלים. הוא מבקש, תעשה לי אתרה, מה אני אבוא עכשיו במיוחד לירושלים לעשות אתרת נדרים?
אז הוא רוצה התרה דרך טלפון. יש כמה מחכמי דורנו שכתבו שבמקום צורך אפשר להקל לעשות התרת נדרים דרך טלפון. והסיבה היא כמו שהזכרנו, יש שיטות שאומרים שמועיל שליח, לא צריך שהבן אדם יתייצב לפני בית הדין. אז זה שיטה אחת. וגם לדעת מרן שצריך שהוא יתייצב בפני בית הדין, זה יהיה נפקא מינה בין הטעמים. לפי הטעם הראשון שצריך שהוא יתבייש, דרך טלפון הוא לא מתבייש, אז זה לא יועיל. אבל לפי הטעם השני, שכל העניין זה לחקור אותו על החרטה, גם דרך טלפון אתה יכול לחקור אותו על החרטה. ואם כן, לדעת מרן, לפי הטעם השני זה יועיל. אז יש לי פה ספק ספקה בצירוף, אלה שאומרים שבכלל לא צריך להתייצב, וגם לאלה שצריך להתייצב, לפי הטעם השני פה יודע שלא צריך, ואפשר לצרף לזה גם את העניין של המודעה שאדם מסר בערב ראש השנה. אמרנו שבמקום צורך אנחנו יכולים לצרף את זה לספק ספקה. אז בצירוף כל השיטות האלו, ינחן עמי שנוכל לבוא ולהתיר, לעשות התרת נדרים דרך טלפון, אבל שוב פעם, כל זה במקום צורך. כמה שסוף סוף זה נגד מרן, זה נגד, יותר נכון, פשטות דברי מרן, לכן אנחנו משתמשים עם זה במקום צורך. זה פסק שיש בספר דרכי פלא של הרב אליהו ביטון, שיחיה, הוא כותב את זה בשם סבא. הוא אומר, שאל את סבא, האם מועיל התרת דרך טלפון? סבא כתב לו מקום צורך, שאפשר להקל בזה. גם הגאון הרב אלישיב היה מעשה באחד מהמפעלים, שם היה משגיח שהפריש תרומות ומעשרות, והוא קרא לזה שם והכל, ובסוף התגלה שזה היה טעות. אז מה עושים? עושים התרת נדרים. אישה שהפרישה חלה והחלה התערבה לה בעיסה, מה עושה? עושים התרת נדרים. יפה. אז הוא לא היה לו שם במפעל שלושה אנשים לעשות התרת נדרים. עכשיו הוא היה צריך מיד אונליין התרת נדרים. 7 בבוקר המפעל נפתח ומוצאים את הסחורה. הוא התקשר, שאלו את הרב אלישי, והרב אלישי אמר מיד שיתקשר לרב ויעשה התרת נדרים דרך טלפון. ושלושה ישבו ויתירו לו דרך טלפון וזה יועיל. הרב אלישי צירף שם כמה ספקות והתיר את זה. אז אם כן, מכאן אנחנו רואים שהתרת דרך טלפון בדיעבד, מקום צורך, אפשר להקל. אם כן, גם אותם החולים, נשים וכולי, אפשר לסמוך על זה בדיעבד. הוא מדבר עם הדיינים. הדיינים שמה שיושבים בלוויין או ברדיו, הם שומעים ובדעתם להתיר לכל מי ששומע אותם. נכון? מעולה. מה? מה זה? מתי יש לך רוח הקודש לדעת מתי עושים התרת נדרים? מה זה לא צריך לפתוח את הרדיו? הוא מתכוון שאם מתירים לו, גם הוא לא שומע. לא, אם לא ביקשת התרה, אז איך הם מתירים לך? אתה לא מכיר אותי, לא יודע איפה אני. לא, מועיל. התרת נדרים מועילה רק לאדם שביקש התרה. אבל לא ביקשת התרה. לא, ביקש מהם. הרדיו הוא אמצעי לאוויר. אבל הוא ביקש. הוא ביקש מהם. הם יודעים שהוא ביקש מהם בלי שהם ישמעו. מי אמר שצריך שהם ישמעו? רגע, עניתי על השאלה הזאת. אמרנו שלפי השיטה שאומרת שלא צריך שליח, סליחה, שמועיל שליח, אז אמרנו, הם אומרים אפילו בלי שליח, אם הבית הדין יודעים מעצמם שהבן אדם עשה נדר והוא מתחרט עליו, הם יכולים להתיר לו. אפילו שהוא לא ביקש התרה. בכל העולם. מה? בכל העולם. מה זה? לא, אבל זה מועיל רק למי שרוצה להתיר. לא, בוא, לא להגזים, לא להיסחף. שיגיד, לא, אין בזה זכין לאדם שלא בפניו. אדם צריך לבקש במפורש. אז יגיד במפורש את הנוסח, ובזה נגמר הסיפור. בסדר? אבל שוב פעם, זה דיעבד, ברור שזה לא לכתחילה, אבל במקום צורך אפשר לסמוך. טוב, עד כאן דברי הלכות התרת נדרים. שיבואו שלושה הבית לעשות התרה, זה ודאי. שלושה לבוא הביתה לעשות לו התרה, זה מועיל על איבדי כולה אלמה. והעשרה דרך טלפון או רדיו זה מחלוקת. ודאי, אז אם יש אפשרות להביא הביתה שלושה, זה הדבר הטוב ביותר.
למרות ששם עשרה. כל העניין של עשרה זה סך הכל לחוש, לחוש לחשש רחוק מאוד. אולי היה נידוי בחלום לאותו אדם. אולי. הרי אשכנזים לא חושבים לזה. אשכנזים עושים מטרת נדרים בשלושה בערב ראש השנה. והשלה כותב להביא שלושה, לא צריך עשרה. זה כל העשרה, זה חשש רחוק. טוב, אנחנו עוברים להלכות ראש השנה, נדבר על דיני תשליך. יש לנו את המנהג הידוע שאנחנו נוהגים ביום הראשון של ראש השנה, לאחר תפילת מנחה, שאנחנו הולכים ליד מקור מים, ועושים שם את המנהג הזה של התשליך. המקור של המנהג הזה, זה מנהג שנהגו אותו בני אשכנז, לפני בערך 600 שנה. יש לזה מקור במהריל ובספר המנהגים של רבי אייזיק טירנה. שניהם היו באותו דור לפני בערך 600 שנה, ושניהם מעידים שזה היה המנהג בזמנם. לא ידוע לנו מי בדיוק הנהיג את המנהג הזה. הפוסקים האלה לא כתבו מי הנהיג את זה, רק כתבו שמנהג העולם לעשות תשליך, והביאו לזה כל מיני טעמים. הספרדים לא נהגו את המנהג הזה עד זמנו של רבנו הארי. כך משמע מדברי רבנו הארי בשאר הכוונות. הוא מביא את המנהג של התשליך, והוא קורא לזה מנהג שנהגו אותו האשכנזים. משמע שהספרדים עד הזמן של רבנו הארי לא נהגו אותו, וייתכן מאוד שזו הסיבה שמרן בשולחן ערוך לא הביא לנו את המנהג הזה, רק הרמ"א הביא את זה בהגהה. אבל מזמן של רבנו הארי ועד היום הזה, המנהג הזה התפשט גם אצלנו הספרדים. יש את התימנים שהם לא עושים תשליך, יש גם בספר כתר שום טוב, הוא אומר שמנהג הספרדים בלונדון שהם לא עושים. כל פנים, רוב ככל הספרדים כן קיבלו על עצמם את המנהג הזה. הטעמים למנהג זה לא כמו שחושבים העולם, שהולכים לעשות תשליך בשביל להשליך את האבונות שלנו. אומרים הספרים הקדושים חס ושלום לומר דבר כזה, יש גם בזה חילול השם בעיני הגויים. אומרים, תראה, הם עושים אבונות כל השנה, ואחר כך הם הולכים לנהר, זורקים את כל האבונות שלהם, ונגמר הסיפור. כאילו עובדים על הקדוש ברוך הוא כביכול, חס ושלום. לכן, אומרים הפוסקים, ודאי שזה לא הטעם, אלא יש לנו טעמים אחרים, שלושה טעמים עיקריים שהפוסקים הביאו. טעם ראשון, כדי להזכיר עקדתו של יצחק אבינו. מה הקשר? ידוע שבזוהר הקדוש סובר שהיום של עקדת יצחק היה ביום ראש השנה. מחלוקת, יש אומרים יום כיפור, יש אומרים שזה היה בכלל בניסן, אבל הזוהר סובר שזה היה באלף ראש השנה, ולכן ביום השני של ראש השנה אנחנו קוראים את העניין של עקדת יצחק לפי הזוהר. על כל פנים, שם במדרש, יש את המדרש הידוע שמסופר, למה לקח לאברהם אבינו שלושה ימים להגיע להר המוריה? מכיוון שהשטן נדמה לו בדרך בכל מיני צורות, ניסה להפריע לו, בסוף ראה שלא יכול לו, נדמה לו כנהר, אברהם נכנס לנהר, עד שהגיעו מים הנפש, שצעק הושיעני אלוהים, כי הגיעו מים הנפש, ואז גר הקדוש ברוך הוא בשטן, והלך לו. אז כדי להזכיר את העניין הזה של עקדת יצחק, אנחנו הולכים ליד ימים ונהרות. יש טעם נוסף, שכותב את זה במחזור אוהלי יעקב, על פי דברי הגמרא באוריות, הגמרא אומרת, אין מושכין את המלכים אלא על המעיין, סימן הטבה כדי שתימשך מלכותם, כמו שהמעיין נמשך. לכן גם ביום ראש השנה שאנחנו ממליכים עלינו את הקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים שההמלכה הזאת תמשיך באמת לכל השנה, לא רק להיות דתיים בראש השנה, ולכן עושים את זה סימן הטבה ליד הנהר שימשך. טעם שלישי, זה סימן... מה? כי הפסוקים שם, ותשליך במצולות ים, כל חטאותם. נו. אז תגיד את זה בשקט. הלאה, בית מאיר, הוא כותב שזה סימן להכנעה. אומר, הרי המים כל הזמן עולים, יורדים, ממקום גבוה למקום נמוך. יש פסוק בשמואל שאומר, וישאבו מים וישפחו לפני השם. תרגם יונתן, וישפחו ליבם בתשובה כמים לפני השם. אז גם אנחנו באים ואומרים, מראים לקדוש ברוך הוא שהרי אנחנו לפניך כמים הללו שנשפחים. זה שלושת הטעמים לעניין הזה של התשליך. הזמן שבו אנחנו עורכים את התשליך, רבנו הארי כותב בשאר הכוונות, שהמנהג ללכת ביום הראשון של ראש השנה אחרי תפילת מנחה, מעט קודם שקיעת החמה. זאת אומרת, בשעה האחרונה של היום, זה הזמן לפי רבנו הארי. הזמן הזה, זה כתוב רק ברבנו הארי.
במעריל או ספר המנהגים, ספר מתי משה, כל ספרי המנהגים של האשכנזים, לא כתוב שם מתי לעשות את התשליך, כתוב שם תעשה תשליך בראש השנה אחרי הסעודה. מתי? ביום הראשון, ביום השני, לפני מנחה, אחרי מנחה, לא כתוב כלום. היחיד שכתב זמן מדויק זה רבנו ארי, אמר יום הראשון אחרי תפילת מנחה. והסיבה לזה, כותב הבן איש חי בשו"ת תורה לשמה, יש, הוא מביא טעם מאוד יפה, אומר, יש מדרש ידוע, מדרש אומר, למה הקדוש ברוך הוא קבע שיום ראש השנה יהיה, זאת אומרת יום הדין יהיה ביום ראש השנה א' בתשרי, למה לא א' בניסן, א' באייר, למה דווקא א' בתשרי יום הדין? אז המדרש אומר כך, ידוע שאדם הראשון מתי נברא? בראש השנה. אדם הראשון באותו יום שנברא, באותו יום הוא חטא, באותו יום נידון, באותו יום נצא זכאי בדינו. המדרש אומר בשעה עשירית חטא, שעה 11 נידון, שעה 12 יצא בדימוס, יצא בזכאי. מה זה יצא זכאי? זרקו אותו מגן עדן. מה זה יצא זכאי? מה? או, הקדוש ברוך הוא אמר לו ביום אכלך אוכלך ממנו מות תמות, והוא לא מת, זה יצא זכאי בדינו. אז כן, אומר, מה? כן, האישה שנתת עימדי. אז פה המדרש ממשיך ואומר שאמר לו הקדוש ברוך הוא, כשם שאתה ביום הזה אני דנתי אותך ויצאת לפניי בדימוס, ככה עתידים בניך להיות ביום הזה עומדים לפניי לדין, ואני מוציא אותם זכאים בדינה. אומר בן איש חי, עכשיו תבין טוב, באיזה שעה הקדוש ברוך הוא הוציא זכאי את אדם הראשון? שעה 12, זה לא שעה 12 בצהריים שלנו, שעה 12 של היום, מתי זה? זה השעה האחרונה לפני שקיעת החמה. אז אומר, עכשיו תבין טוב למה רבנו ארי כותב, אתה תשליך, תעשה סמוך לשקיעת החמה, שעה האחרונה של היום. אז יש את ההערה שכמו שאז היה, שהקדוש ברוך הוא הוציא את אדם הראשון זכאי בדינו, כל שנה ושנה מתחדשת את ההערה, וזה הזמן המסוגל שבו אנחנו הולכים לימים ולנערות, ומבקשים שהקדוש ברוך הוא ישליך במצולות ים כל חטאותינו. זה טעם ראשון. שנייה, זה בהמשך, רגע. יש עוד טעמים, למה דווקא אחרי מנחה? יש בספר כתר שום טוב גגין, הוא כותב שזה להזכיר את הזכות של יצחק אבינו. כי תפילת מנחה נוסדה על ידי יצחק אבינו, ואומר, יש אומרים שביום הראשון שראש השנה נעקד יצחק, אז כדי, לכן הסמיכו את זה דווקא לתפילת מנחה. טעם שלישי אומר, זה הטעם הידוע שתפילת מנחה זה זמן מסוגל לקבלת התפילה, כמו שאומרת הגמרא בברכות בדפיו, לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת מנחה, אשר אליהו לא נענה אלא בתפילת מנחה, שנאמר, ויהי בעלות המנחה. אבל, כותב בספר מתי אפרים, אדם שלא יכול ללכת דווקא אחרי תפילת מנחה, מאיזושהי סיבה, יוכל לעשות את השליח גם לפני תפילת מנחה. הזכרנו כבר, שמי שכתב את הזמן הזה לעשות את זה דווקא אחרי התפילה, זה רבנו ארי. שאר הפוסקים לא כתבו את זה, אם כן תסמוך על שאר הפוסקים, ואפשר לעשות את זה גם קודם תפילת מנחה. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, איך אתה עושה את השליח לפני מנחה? איפה הלך תדיר ואינו תדיר, תדיר קודם? מה התשובה לזה? עוד לא הגיע הזמן, למה לא הגיע? עבר כבר מנחה קטנה. מה? יפה. הוא אומר תירוץ טוב, מנחה אני יכול להתפלל אחר כך, אני לא יכול להתפלל עכשיו, אז אני עכשיו מחליט לא רוצה להתפלל מנחה, אז אין לי פה את התדיר ואינו תדיר. בסדר, יש עוד תירוץ שסבא כותב בשם שאגת אריה סימן כף ב', הוא לא כותב את זה על זה, הוא כותב את זה על עניין אחר. שאגת אריה אומר כך, כל הדין תדיר ואינו תדיר נאמר שיש לך שתי מצוות, אבל תשליך זה לא מצווה, אמרנו סך הכל מנהג, כשיש לי מנהג ליד מצווה אני יכול להקדים את המנהג לפני המצווה, רק כשיש שתי מצוות אז כאילו אתה מזלזל במצווה שהיא תדירה, בזה שאתה מקדים אתה לא תדיר. אבל פה
זה כאילו לא נחשב לידו, מכיוון שזה לא מצווה, זה סך הכל מנהג, אז אפשר להקדים את זה. והראיה לזה, אומר הלבוש, לפני תפילת שחרית, יש עניין לקרוא תהילים. התהילים נקראים מזמורים, זה מזמר את כל המזיקים, חיצונים. לכן יש עניין לקרוא תהילים לפני התפילה. גם שם תשאל, איפה הלך תדיר ואינו תדיר? אלא שוב פעם, כיוון שזה לא דבר שבחובה, אין בעיה. אם כן, גם פה, תשליך זה מנהג, אין את הבעיה של תדיר קודם. יש עוד תשובה לזה מהשדה חמת. שדה חמת כותב, ברגע שיש לי מצווה עוברת, אני יכול להקדים אותה לפני התדיר. פה אמרנו, בן אדם הזה, אם הוא יחכה לאחרי תפילת מנחה, הוא לא יוכל לקיים את התשליך. אז כאילו שזה מצווה עוברת, יוכל להקדים אותה בלכתחילה. דבר נוסף, אדם שלא עשה תשליך ביום הראשון, אומר המטה אפרים שיעשה את זה ביום השני. אלא מה? יש מחלוקת באחרונים. אדם שעושה תשליך ביום השני, מתי יעשה את זה? החידה כותב לעשות את זה ביום שני אחרי מנחה, כמו שעושים ביום הראשון. אבל הבן איש חי בתורה לשמה חולק על זה, הוא מחדש שיעשה את זה ביום השני אחרי תפילת מוסף. ולמה? אומר דבר יפה. הבן איש חי הסביר, למה רבנו ארי כתב לעשות את זה ביום הראשון לפני השקיעה, בשעה 12, כי אדם הראשון באותו יום, באותו שעה, יצא זכאי בדינו, נכון? אומר, מתי זה היה האדם הראשון? ביום הראשון, אבל ביום השני שאין את זה, עדיף לי את הבוקר, כי הבוקר זה זמן של רחמים, והצהריים זה זמן שיותר של שליטת דינים, ולכן תעשה את זה בבוקר אחרי תפילת מוסף. דבר נוסף, אומר התורה לשמה, אדם שנאנס גם ביום השני ולא עשה תשליך, יכול לעשות את זה גם ביום השלישי. למה? אומר, לפי הקבלה, העניין הזה של אמירת תשליך, הרי כל מה שאנחנו רואים שם את הפסוקים, ותשליך ומצילות יום כל חטאותם, מי אל כמוך וכו', זה מרמז ל-13 מידות של רחמים. והזמן הזה של עשרת ימי תשובה, יש הערה בעולם, מערת י' ג' מחילן דרחמי. אז אומר, אז גם בראש שנה, ביומיים לא עשית, אתה יכול לעשות גם ביום השלישי. משמע ממנו שבכל עשרת ימי תשובה, אדם שלא עשה תשליך, יכול לעשות. יש חסידים שלכתחילה לא עושים תשליך בראש השנה, עושים את זה בערב יום כיפור. יום לפני יום כיפור, משהו כזה, עושים אז את התשליך. יש מיעוט מהחסידים שנוהגים כך. יש בספר ליקוטי מריח, הוא כותב כך להדיה, שאפשר גם לעשות את התשליך בעשרת ימי תשובה. לגבי המקום שבו אנחנו צריכים לעשות את התשליך, רבן ארי כותב שהמנהג הוא ללכת לים הגדול או אצל מעיין או ליד באר מים חיים, ויותר טוב אם יצא מחוץ לעיר. זה הלשון של רבנו ארי. יש בספר שופר מציון של הגאון הרב בן ציון מוצפי שיחיה, הוא מביא בשם אביו חכם סלמן מוצפי, זכותו תגן עלינו, שהוא דייק בדברי רבנו ארי שיש כאן בעצם שלוש דרגות. דרגה הכי טובה זה ללכת לים. פה בירושלים אין לנו ים, אבל אלה שגרים בערי החוף, אלו שגרים קרוב לחוף הים, יכולים לעשות זה ליד החוף, ליד הים, זה המעלה הגדולה ביותר. מעלה השנייה לעשות את זה ליד מעיין, ומעלה השלישית זה באר מים חיים. והוא מספר שם שחכם סלמן מוצפי, כל ראש השנה, גם לעת זקנותו, היה מעדר ללכת למעיין ליפתה בכניסה לירושלים, ושם היה עושה את המנהג של התשליך. אומר, גם שהיה זקן, היה תשוש, לא היה מוותר. כל החיים שלו, כל ההנהגות שלו, היה אך ורק כפידת המקובלים, כפידת רבנו ארי. ולכן, גם ביום ראש השנה לא ויתר לעצמו, אם ללכת מגאולה, רחוב יונה הוא היה גר, משם ללכת ברגל עד הליפתה, לאדם צעיר זה חצי שעה, 3/4 שעה הליכה. אדם זקן, יש לו 3 שעות. זה גם לרדת בין הסלעים, בין... זה, כן. זה מסירות נפש לקיים דברי רבנו ארי. עד כדי כך. וזה לא דברי רבנו ארי שכתב, הוא סך הכל כתב שיש בזה מעלה. אפילו אחרי, היה מעדר לקיים את העניין הזה. יפה. אז חכם סלמן מוצפי בעצמו, הוא בעל השמועה, לא בדיוק כך, כן זה. הוא סיפר שהוא ראה בישיבת המקובלים בית אל, בעיר העתיקה, לפני שנת השח, שהמקובלים שם היו לוקחים גיגית מים, ועושים סביבה את התשליך עם כל הכוונות.
הם לא, הוא לא כותב שהם היו עושים לים המלח, זה עדיין לא מצאתי לי איזה מקור, אבל הוא אומר, לא כתוב, לא כתוב, זה, אני מכיר את השמועה הזאת, אני חיפשתי לזה מקור, לא מצאתי. אבל הוא מעיד שהם היו עומדים עם הגיגית מים ועושים שם את התשליך. יפה, אז יפה. היה שנה אחת שמשום מה הבור בחוץ לא יכלו לפתוח אותו, אז אני זוכר שאבא אמר, תעמדו כולכם לצד הזה לכיוון ים המלח, ואנחנו עושים את התשליך לכיוון ים המלח. הים הכי קרוב לירושלים זה ים המלח, אנחנו מכוונים לשם. כן, זה נכון, אבל אני זוכר שהיה שנה אחת שהוא עשה ככה, אמר תכוונו לכיוון ים המלח וגם זה מועיל. טוב. ים המלח, כן. טוב, הנה כן האמת שזה מועיל. האחרונים כתבו, מקום שאין לא ים, לא מעיין ולא באר מים חיים, אפשר לעשות את זה ליד בור. אומר הכף החיים, גם אם הבור הזה אין בו מים, אפשר לעשות תשליך, כי זה סך הכל רמז בעלמה. זה לא שממש אתה לוקח ומשליך את האבונות, סך הכל רמז שהקדוש ברוך הוא ישליך במצולות ים, בים העליון, אז אם כן לא צריך מים. וכשאין מים, אין בור, אז אומרים האחרונים יעשה על גיגית מים, כמו העדות הזאת של המקובלים בבית אל. וכשאין גיגית מים, אומר חם בן ציון, תפתח את הברז ותעשה שם את התשליך. נפקא מינה, אדם שהוא חולה, מפלל בבית שלו, יעשה תשליך מול הברז, יפתח את זה ויעשה את התשליך. אלא מה, כשעושה תשליך, אז הוא עכשיו הראש שלו בחשבון מים. אז מה יעשה? יוכל לפתוח את המים, או שיפתח מעט, או צריך לפתוח את המים רק בשעה שאומר את הפסוקים, שמתחיל מי אל כמוך, מסיים את הפסוקים ותשליך במצולות ים, יסגור את הברז. הרי כל הקטע שאנחנו אומרים לפני זה, את הקטע של הזוהר, גם הקטע שאחר כך, של הנוסח של התפילה, זה תקנה שתיקן אותה אחידה. אבל זה לא כתוב בשאר הכוונות. שאר הכוונות כתב סדר של התשליך, פסוקים מי אל כמוך, שם מתחיל התשליך. אז אם כן, יוכל להשאיר את הברז פתוח רק בעת אמירת הפסוקים, ודיו בכך מקיים את המצווה בלכתחילה. אז כל שנים רבות, נעימות וטובות. זה הכבלו. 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 זה הכבלו